עוזר. מה זוכר, סנים תיכון, איזה שביזות, משבר זהות. בבית ספר כולם יודעים מי השוטים, העליונים. מה זוכר, מסיימים בסטייל, יוצאים תוקפים עליי, אין בגרות על הקלעי, צריך ליין ביי. מסיימים בסטייל, בית ספר. מסיימים בסטייל, מהבית ספר יוצא מתי שבא לי, מה זה משנה, את הבגרות לא עברתי, בתור ראיתי לא מחכה, כולם יודעים את זה, עבורי קלאס קצת קשה. אמרו לי לא עובר, אתה תצא בלי בגרות חבר, לא עובר, אפילו הבוחן אומר שאני לא עובר.